אריה, הערת את עינינו וגם עמדת בלוח הזמנים. הדובר השני שלנו הוא דוקטור אמיר גולדשטיין, מרצה בכיר במכללה האקדמית תל חי, גם חבר בוועדה האקדמית במכון ז'בוטינסקי, חוקר היסטוריה פוליטית ורעיונית של הימין הציוני. הוא פרסם את הספר גבורה והדרה, עולי הגרדום והזיכרון הישראלי, בהוצאת יד יצחק בן צבי ומכון ז'בוטינסקי. נושא דבריו של אמיר, האם מיתוס טרומפלדור לא הספיק לברית יוסף טרומפלדור בשנות ה-30? בבקשה.